הדובר הבא שלנו, רפי אלבו, הוא איש מכוכב אחר, אתם תראו את זה לבד. אני מכירה אותו כבר למעלה מ-10 שנים, וכל פעם הוא מפתיע אותי מחדש, מצחיק אותי, פותח לי עולמות חדשים. הוא איש של חדשנות ויצירתיות וחידושים טכנולוגיים נונסטופ. מומחה עולמי בקריאייטיב פרסונלי ופיזיטלי, ובשילוב של העולם הפיזי יחד עם הדיגיטל והמובייל. רפי הוא המייסד והבעלים של חברת סג מרקטינג לשיווק חדשני. הוא רוב הזמן לא נמצא בארץ, ובמהלך 4 שנים האחרונות חרש את העולם וממשיך להרצות בכנסים הכי נחשבים בשיווק ובטכנולוגיה ב-45 מדינות. רפי אלבו, סוף סוף זה קורה, אתה על הבמה שלנו. בבקשה. לפני שאני מתחיל, קיבלתם הודעה גם כן ממני, מ-054 משהו, להוריד אפליקציה שקוראים לה ארילין, A-R-I-L-Y-N, יש לכם שני לינקים לאנדרואיד ול-iOS. רק שנייה, בוא נפעיל לך את זה. אוקיי, יש לך פיד? לא רואים את האייפון. אוקיי, טוב. אז ככה, זאת האפליקציה, אתם תורידו אותה, זו אפליקציה מאוד מאוד קלה, יהיה לכם, זה ייקח לכם משהו כמו 30 שניות להוריד אותה. היא אפליקציית viewing שמחוברת לענן. מאוד אהבתי את ההרצאה של איציק, כי הקשר בין מה שאיציק אמר למה שאני אדבר, זה שאיציק דיבר נתן לנו את החזון מאוד מעניין, ואני ממש מסכים עם כל מה שאיציק אמר, לגבי מה קורה ומה הולך לקרות וכולי, אבל מה שאני אעשה, אני אכנס איתכם הרבה יותר לעכשיו, מה קורה עכשיו בעולם, בארץ וכולי, מה קורה בעולם של AR, VR, on-life marketing, ו... מה קורה בעולם המסחרי, בעולם השיווקי, מה החברות עושות, מותגים, איך הם מחברים את זה ל-ROI, למחירות, בכלל, להשקות וכולי. אז אנחנו נעבור על המון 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 דוגמאות. לפני הכל, כשמדברים על virtual reality ועל augmented reality, mixed reality, או מה שאני קורא, דרך אגב, אחד הדברים המרכזיים שאני אדבר עליהם, זה יהיה חוויות און-לייפיות, אוקיי? און-לייף אקספיריינסס, און-לייף מרקטינג. און-לייף זה בעצם מכיל את הכל. מה זאת אומרת און-לייף? ואתם תראו כל מיני דוגמאות. און-לייף זה בעצם חיבור של העולם הפיזי מולנו, מסביבנו, דברים, חפצים, יש פה כל מיני דברים, תראו כמה דברים הבאתי, כן? אני לא יודע כמה זמן נצליח להראות הכל, אבל אני ארוץ על המון דוגמאות. אז למשל, הבקבוקים האלה, אוקיי? בקבוקי שתייה שאתם מזהים של איזשהו מותג די מוכר, הבקבוקים האלה מתחברים לווירטואל ריאליטי, ואני אראה לכם איך זה עובד. כל מיני דברים, אז החיבור של העולם הפיזי לעולם הדיגיטלי, לאונליין. אונליין ואופליין. און לייף, אוקיי? ואני אדבר גם על השילוב של שיווק פרסונלי, של פיור וואן טו וואן מרקטינג, לגעת בצרכנים, בלקוחות, באופן אינדיבידואלי, על ידי שימוש בטכנולוגיה ודאטה. עכשיו, הרבה פעמים שמדברים על הדברים האלה, אני פוגש המון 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 מותגים בכל העולם, בדרך כלל השאלה הראשונה שעולה, שאלה סלש התנגדות סלש לא משנה מה, זה בדרך כלל הם אומרים את הדבר הבא. תסתכלו על עצמכם, תגידו אם אתם מסכימים, אם אתם גם אומרים את זה לפעמים, שמראים לכם דברים חדשים. בדרך כלל מה שאומרים זה, זה מדהים, אבל זה מתאים ללקוחות מאוד צעירים, לטינג'רים. הלקוחות שלנו הם בגילאים קצת יותר מבוגרים, הם יותר שמרנים, אוקיי? Okay? אני רוצה להראות לכם את הסרט הזה, מה שאיציק הראה וכל הגוגל קארדבורדים האלה שגוגל פיתחו לפני שנתיים, שזה בעצם שני מהנדסים בזמן הפנוי שלהם, כן? בגוגל מותר לעשות, להשקיע משהו כמו 15-20% מהזמן על פרויקטים עצמיים, סתם דברים שבא לך לעשות. אז בחור מסן פרנסיסקו ומהנדס מפריז,
בנו את הדבר הזה שאתם רואים כאן בזמן הפנוי שלהם, את הקרסטת קרטון הזאת, והנגישו פתאום וירטואל ריאליטי להמונים, כי הדבר הזה עולה בין $3 ל-$8. ואז לכולם כבר יש סמארטפון. פתאום וירטואל ריאליטי הפך להיות משהו שהוא נגיש לכולם. ניו יורק טיימס, כן? לפני 3 חודשים חילקו 1,000,000 קארדבורדים יחד עם העיתון, אוקיי? המנויים קיבלו 1,000,000 קארדבורדים יחד עם העיתון, הם פשוט, הדבר הזה לא מגיע ככה, הוא גם יכול להגיע שטוח, ואז אפשר לשלוח אותו בתור אינסרט יחד עם דברים. עכשיו תראו את הסרטון הבא, למה וירטואל ריאליטי ואון לייף זה לכולם? תראו, סבתא בת 70 בערך, כן? שהנכדים שלה מראים לה וירטואל ריאליטי פעם ראשונה. דרך אגב, אני ממליץ לכם להשתמש בפרגון של איציק, שפרגן לכם גוגל קארדבורד, ותראו את זה לסבתות שלכם, אוקיי? להורים, לדודים. תראו מה היא עשתה. היא בת 70, כן? לדעתי היא רואה משהו דומה למה שאתם ראיתם. Look around, Gary. I mean, like, you can look through it, but it's like... אוקיי, דרך אגב, הפרסומות שלכם באינטרנט, הבאנרים שאתם מפרסמים באינטרנט, בדרך כלל אתם חושבים שהלקוחות שלכם מגיבים ככה? לא נראה לי. און-לייף מרקטינג הוא הרבה יותר חווייתי. היתרון המרכזי בווירטואל ריאליטי, בכלל בעולם תוכן הזה של 360, שתכף אני ארחיב עליו, כי זה לא רק וירטואל ריאליטי, זה גם 360, זה וידאו ב-360. זה משנה לחלוטין את כל הסטורי טלינג של מותגים, אוקיי? כי עד היום מותגים סיפרו את הסטוריז שלהם בדרך כלל בפריים אחד, במלבן, אוקיי? זה יכול להיות בבית קולנוע פעם, אחר כך זה היה בטלוויזיה, מדורת השבט, עכשיו הפריים הזה פשוט הצטמצם, כי רובנו רואים את זה על משהו בגודל של 5 אינץ', 6 אינץ', ואולי טאבלט לפעמים. אבל עדיין אנחנו מוגבלים לפריים אחד. עכשיו, תזכרו את החוק של מה שאתם רואים בשקף הזה, שהלקוחות שלנו, כולנו יודעים את זה, שהלקוחות שלנו מאוד שונים אחד מהשני. לא כל הלקוחות שווים בדבר הכי חשוב לנו בתור מותגים, שזה האל החדש שלנו, אוקיי? המאזן. עכשיו, מראש, ברגע שיש סגמנטציית לקוחות, אז מראש כבר מותגים יכולים להתנסות בדברים הרבה יותר חווייתיים ללקוחות היותר טובים שלהם. אני לא כל כך רואה מותגים בארץ מחלקים עכשיו קסדות וירטואל ריאליטי ב3 מיליון עותקים. אני לא כל כך רואה את הדבר הזה, אבל אני בפירוש רואה הרבה מותגים מחלקים 3,500, 3,800, 22,000 משקפי וירטואל ריאליטי שעולות בין $5 ל-$10 ללקוחות הכי טובים שלהם, שלפעמים מהווים משהו כמו 30-40% מהמאזן שלהם בשנה. עכשיו, העולם מסביבנו משתנה בקצב מטורף, אוקיי? כולנו מכירים את הפירמידת הצרכים של מאסלו וכולי, אז כולנו יודעים שהצרכים הבסיסיים ביותר זה מזון, מים, סקס, שינה וכולי, ואז זה עולה וזה עולה וזה עולה, ואז בסוף כולנו רוצים להגשים את עצמנו, נכון? היום יש צורך, לי לפחות, לא יודע אם לכם, אבל לי יש צורך הרבה יותר בסיסי ממים. אני, תראו איך אני נראה, אני יכול לעבור בפקס אם אני מאחר לפגישה, בעיה שפקס כבר נעלם מהעולם, אני לא חייב לאכול כל כך הרבה. אם אני מגיע לאיזשהו מקום, יותר חשוב לי שיהיה וי-פיי מאשר אוכל. ויש משהו אפילו שיותר חשוב לי מוי-פיי.
אני מסתובב בהרבה מקומות בעולם, ואני מרצה בהמון מקומות והמון כנסים שמעוצבים בטירוף, $3 מיליון, פיליפ סטארק ייצב את המסעדה, ואז בדרך כלל אני רואה אנשים, רוב האנשים מתרכזים ליד הקיר מאחורה, כי חסרה להם סוללה. אוקיי? עכשיו, זה מצחיק, אבל זה מאוד רציני. אוקיי? וי-פיי וסוללה. למה? כי אנחנו כולנו מחוברים כבר. אין מה לעשות, זה כבר קורה. מה שכל מי שמפחד מזה וחושב שהילדים שלו לא צריכים לגעת במסכים וכולי, תתעוררו, הם חייבים לגעת במסכים כמה שיותר. כי בעוד 10 שנים, מי שלא נגע במסכים היום, יהיה קצת עילג. אוקיי? אז כדאי להם לגעת במסכים, כדאי להם להתנסות בדברים האלה, כי אז ייצאו רעיונות חדשים. בעיקרון, אני רוצה להראות לכם חדשנות. איך משתמשים ברעיונות, איך משתמשים במידע, איך משתמשים בטכנולוגיה, בשביל להשתמש בדברים האלה ולייצר חדשנות. החדשנות הכי טובה בעולם, החדשנות שהכי עובדת, אוקיי? זה לא גימיקים. מה אני מתכוון? יש הרבה דברים שהם מאוד מאוד חדשניים, אבל הם נופלים תחת הקטגוריה של גימיק. זה נחמד, אבל זה לא זה. החדשנות האמיתית זה חדשנות שבעצם פותרת בעיות, מה שאיציק אמר. פותרת בעיות של הרבה מאוד כסף. ברגע שמצליחים לפתור בעיה קיימת, אוקיי? זה הופך להיות פריצת דרך ואז משתמשים בזה. עכשיו תראו משהו נורא מעניין. הפרויקט הקטנצ'יק הזה, אתם מכירים את המותג הזה, Kids Kids, חברת לירם, יש להם 75 חנויות בארץ. לפני חודש, החברה הזאת, חברה פרטית, אוקיי, עשתה בפעם הראשונה בעולם פרויקט שלדעתי ישנה קצת את עולם הקימונאות בהקשר הזה. הם עשו דבר מדהים. מדינת ישראל, נכון שקוראים לנו סטארט-אפ ניישן, דרך אגב, סתם קוריוז, טריוויה, כי פשוט שמעתי על זה לפני יומיים, אחריי ירצה פה מישהו שקוראים לו בנג'י, כן? אתם יודעים שסטארט-אפ ניישן, מה זה בכלל המונח הזה? סטארט-אפ ניישן בעצם הומצא על ידי שני כותבים שכתבו ספר שנקרא סטארט-אפ ניישן, שכולם מצטטים אותו. זה אח של בנג'י, כתב את הספר, שתדעו. בישראל יש חברה קטנה שקראו לה אינדיגו, אוקיי? אינדיגו נרכשה על ידי HP. אינדיגו המציאה את הדפוס הדיגיטלי בעולם. עכשיו תראו סיפור מעניין. במחלקת ה-R&D של אינדיגו, בקריית גת, יושבים שם קרוב ל-150 מהנדסים, כימאים וכולי, והם פיתחו דיו מסוג חדש, דיו דיגיטלי, דיגיטלי, שמאפשר להדפיס במהירות עצומה, דאטה משתנה, אוקיי? והדיו הזה, מה שמיוחד בו, הוא בלתי נראה לעין אנושית, ואפשר לראות אותו רק אם מאירים עליו באור, באורך תדר של 365 ננומטר. המהנדסים שם פיתחו את הדיו הזה כי הם רצו לעשות משהו לתעשיית הסיקיוריטי, אוקיי? לשטרות, לכסף וכולי. אממה, הייתה תקלה. הדיו הזה גילו שהם יצאו לניסויים בשטח שיש לו בעיה. אחרי 6 שבועות בממוצע, הוא נעלם. אז זה קצת קשה לעשות סיקיוריטי לשטרות ומסמכים, נכון? שאחרי 6 שבועות זה נעלם. אז הם גנזו את הדיו הזה. זה קרה לפני שנה, אוקיי? נעלמנו לגמרי עם המצגת. האמת שאני פעם אחת עשיתי הרצאה ל-6,000 איש עם חתיכת נייר, כי הייתה בעיה, אז אני אמשיך לדבר. מעולה. עכשיו תראו מה הם עשו. מה שקרה, במקרה, שיחת מסדרון עם אחד המהנדסים וכולי, באחד הכנסים של HP בעולם, ואז הוא פתאום סיפר על הדיו הזה. אמרתי, וואו, מה? דיו דיגיטלי שמחליף מידע שנסתר? זה מדהים. הוא אמר, כן, אבל אנחנו לא מוציאים אותו לשוק. טוב, נגמרה השיחה. 3 בבוקר, בום, התעוררתי מהשינה. אמרתי, מה? זה מדהים. חייבים להשתמש בזה. To make a long story short, תראו מה קרה. מה שהם עשו, הם שלחו, אני אראה לכם את זה, הם שלחו
קיבלנו אישור מיוחד, אוקיי? היו צריכים אישור של מנכ״ל אינדיגו, שקוראים לו אלון ברשני, הוא נתן אישור שבמחלקת ה-R&D ייצרו מחדש את הדיו, ובית דפוס בישראל, שקוראים לו אגן, אחד מבתי דפוס הכי טובים בעולם שאני מכיר, קיבל את הדיו המיוחד הזה והפעיל את זה במכונה. עכשיו תראו מה קרה. הם לקחו את מועדון הלקוחות שלהם, והם עשו ניסוי מדהים. עכשיו תראו, כל מותגי הקימונאות, מה הבעיה הכי גדולה שלהם? להביא טראפיק לתוך החנויות. בדרך כלל, מה שהם עושים, הם מפרסמים מבצע, הטבה, השקה, לכולם אותו דבר, אוקיי? ואז הם מתקשרים אותה בהמון מדיות, אוקיי? ואז, בדרך כלל, מה קורה? רוב האנשים שרואים את ההטבה, במקרה הזה, 40% הנחה על הפריט השני, מה קורה להם? לאימהות, בדרך כלל, שמקבלות את זה הביתה, או רואות את זה באינטרנט, הן אומרות, וואו, 40% על הפריט השני, טוב, אולי אני אקנה, אולי לא. ואז מה קורה? 4%, 5% מגיעים לחנות, נכון? רובם נשארים בבית, נכון? מה הם עשו? הם שלחו דיוור ישיר ל-30,000 לקוחות, שבעצם כל אימא כזאת קיבלה דיוור הביתה, והיה כתוב לה בעברית, אוקיי? לא משנה, לימור, לרגל השקת הקולקציה, בלה בלה בלה, 40% על הפריט השני, ואז כתוב לה, אתם רואים את הלב הכחול הזה? שלא מופיע בו כלום? ואז כתוב ככה, לימור, תגיעי עם הגלויה לחנות ותגלי במה זכיתם, כי בנוסף, עומר ושירי, הילדים שלהם, יוכלו ליהנות ממתנה נהדרת. אתם מוזמנים להגיע לכל אחת מחנויות קדס עם הגלויה, צוות החנות יאיר עם פנס הקסם, שזה פנס של 365 ננומטר, אין אותו לאנשים, אוקיי? הוא פנס באור תעשייתי שמיוצר בהזמנה, אוקיי? בסך הכל, קדס הזמינו מ-HP, 100 פנסים כאלה, אוקיי? השקעה לא גדולה, נכון? זה מחכה בחנויות. ואז כתוב ככה, אתם מוזמנים להגיע לכל אחת מחנויות קדס עם הגלויה, צוות החנות יאיר בפנס מיוחד על הלב הכחול, ואתם תגלו איזה פרס יאיר לכם פנים, כל לב זוכה. ואז כתוב, 3,000 שקל מתנה לקניות בקדס, 500 שח לקניות, 30 שקל מתנה נוספים, פריט במתנה לבחירתכם מהחנות. בנוסף להטבה הרגילה, הדרך היחידה לדעת במה זכיתם, מהי? להגיע לחנות. ולהאיר עם פנס הקסם. ואז לראות מה קורה, אוקיי? ואז מה שקורה, זה נורא מעניין. כי רק עם הפנס, כן? אתם רואים את זה שפתאום מופיע פה משהו? אתם מצליחים לראות את זה מרחוק? שכל אחד קיבל משהו אחר, פתאום השמות של הילדים שלהם מופיעים להם וכולי בחנות. עכשיו, מה קרה? זה מאוד מעניין. עשינו קבוצת ביקורת וניסוי. קץ שולחים, קיבלתי אישור מהבעלים, ממשה זילברשטיין, לשתף אתכם בתוצאות האלה, כי בארץ לא כל כך אוהבים לשתף בתוצאות. בעולם זה אחר. בארץ נורא שומרים את זה קרוב, אל תאשר, לא מאשר, לא רוצים שידעו. אבל הוא מפרגן. קץ שולחים את ההטבה של הקולקציה שלהם כל שנה לאותם 30,000 לקוחות, הטובים ביותר של המותג. כמה לדעתכם, כן, היה גידול בטראפיק כתוצאה מהפנס הקטנצ'יק הזה? באחוזים. אם רשת קימונאית במדינת ישראל וכל מקום בעולם מצליחה להעלות את הטראפיק שלה ב10%, זה הצלחה פנומנלית, נכון? זה הרבה, נכון? אם רשת מצליחה להעלות את הטראפיק שלה ב-20%, זה הצלחה די גדולה, נכון? 65% גידול בטראפיק, אוקיי? 65% גידול בטראפיק ויותר מ-50% גידול במחירות, אוקיי? בגלל הפנס הזה. דרך אגב, כבר 6 מותגים בעולם, HP עכשיו, כן? הכניסו, תנחשו מה קרה, HP עכשיו מייצרים את הדיו הזה בייצור מסחרי לעולם, אבל לא לסקיוריטי, לשיווק. אז סתם סיפור קצר על חדשנות. עכשיו, עוד משהו קטן, כי אני רוצה לרוץ מהר על כל מיני דברים אחרים. איך מותג של קפה בברזיל, בית דפוס מיוחד שעושה labels and packaging אריזות, יחד עם agency מברזיל ואותה חברה קטנה, HP Indigo,
איך הם מראים שקפה ארוז, הקפה שלהם, קוראים להם קפה פלא, הקפה, אז איך הם מראים שהקפה שלהם הוא טרי? זה קרה לפני 3 שבועות, בסאם פאולו בברזיל. תראו מה הם עשו. הם פשוט סגרו, כן, עם ידיעות אחרונות, או ישראל היום של סאם פאולו, שטאפ. בשעה 4 בבוקר הם קיבלו את העמוד הראשי של ידיעות אחרונות, לבית הדפוס הדיגיטלי שמדפיס את האריזות, אוקיי? בשעה 4 בבוקר הם קיבלו את הפייל, בשעה 9:30 בבוקר, ב5 חנויות סופרמרקט הכי גדולות בסאם פאולו, היו אלפי אריזות של הקפה, יחד עם העיתון במתנה שהקפה עצמו, כבר העמוד הראשי של העיתון מודפס על הקפה, אוקיי? זאת אומרת, זה הכל נארז ב5 שעות. ברור שזה אף. אוקיי? ברור שמי שלא קנה באותם שבועיים את הקפה הספציפי הזה, אז נתנו אותו במתנה לעובדים בסופר. ברור. אבל המסר פה מאוד מעניין של איך משתמשים בטכנולוגיה, כן? יחד עם, עם, עם קריאטיב. עכשיו, בוא נדבר קצת על, על נרד לקרקע, על מה עושים היום בתחום ה-AR, VR. אז אני אלמד אתכם נוסחה שהיא נורא קלה להבנה. AR פלוס VR שווה MR, מה שאיציק אמר, Mixed Reality. עכשיו, בואו נראה איך זה עובד. הורדתם את האפליקציה של ארילין, אני מקווה. עכשיו, אני אסביר לכם איך עובד Augmented Reality, ואז נעבור לדברים אחרים. אני רוצה להסביר לכם מה זה בכלל ואיך משתמשים בזה. ממש נעשה כאילו 1-4-4 כזה מהיר של מה זה Augmented Reality. Augmented Reality מתחיל ב... target בעולם האמיתי, image שעליו מסתכלים, משהו שיש לו טקסטורה, משהו מודפס, זה יכולה להיות אריזה, זה יכול להיות שלט חוצות, זה יכול להיות עיתון, ברושור, כרטיס ביקור, אימייל, אימייל שמקבלים במסך יכול להיות target, אוקיי? בדרך כלל התוכנה הזאת שעכשיו אני אראה לכם, זה תוכנה שפיתחנו אותה בפינלנד בשנתיים האחרונות, שמה שמיוחד בה, שהיא מחוברת לענן. מה זאת אומרת? זאת אומרת שצריכים אפליקציה אחת, ואז כל התוכן שטוענים לתוך האפליקציה הוא דינמי לחלוטין. זה הכל עובד בדרג אנד דרופ. עכשיו, איך עושים את זה? למשל, בהתחלה שמים תמונה, מחליטים למשל, אני אראה לכם תכף מה אני מתכוון, מחליטים שלמשל, התמונה של הדי-ג'יי הזה, אוקיי? היא הטארגט, ואז מחברים לטארגט תוכן. עכשיו, תוכן יכול להיות כל מיני דברים, כן? יכול להיות וידאו, אנימציה, מוזיקה, יכול להיות מודלים תלת-ממדים, זה יכול ממש להתעורר בתלת-ממד, איפה אני אראה לכם את הכל? זה יכול להיות 360, וידאו של 360, פנורמות, וירטואל ריאליטי וכולי, הכל יכול גם להתחבר לכל מיני אביזרים וכולי. עכשיו, אני רוצה להראות לכם איך מפעילים את זה. עכשיו, תראו, בצד שמאל, שם, במסך ההוא, אתם תראו את הטלפון שלי. עכשיו, בואו נראה שזה עובד. תגידו לי רק שאתם שומעים גם. בואו נראה שאתם תשמעו גם. אוקיי, נפעיל את כל הציודים שלי. עכשיו תראו, אני פותח את ארילין, בסדר? עכשיו, אני מסתכל, כן? אני עכשיו מסתכל על הפוסטר של הדי-ג'יי. מיקרופון עובד, נכון? זה טריגר אימג', כן? שמחובר לוידאו אוברליי. עכשיו תראו, התוכנה כבר משתמשת בטלפון שלכם, אוקיי? בתור המצלמה של הטלפון שפשוט מזהה את, את האימג', ואז אני יכול להזיז אותו וכולי לכל מקום. אפילו אם אני אזרוק אותו על הרצפה, אתם רואים שהוא עדיין עובד, אוקיי? אני יכול ממש להתקרב, ולצאת, אוקיי? עכשיו, זה וידאו. עכשיו אני אראה לכם תלת ממד, אוקיי? אני מסתכל על האימג' הזה, על הפרוספקט הזה, וזה סיפור מאוד מעניין, להקה מפינלנד, שלא היה לה תקציב, אבל להקה די מגניבה, והם הוציאו אלבום חדש, אז במקום לפרסם אותו וכולי ואין תקציב, אז הם עשו פרויקט גרילה, הם פשוט תלו על העצים, כן? בהלסינקי, תחשבו שביום אחד מתעוררים בתל אביב, וכל העצים, יש כל מיני פליירים כאלה תלויים מהעצים. ואז מה שהיה כתוב, תיקח את הפלייר הזה, את הברושור של הלהקה, ותסתכל עליו עם ארילין בחינם. ואז תראו מה קורה. בואו נראה שזה עובד.
עכשיו תראו מה קרה. מהברושור, כן? הלהקה, אוקיי? עכשיו תראו, אני זורק את זה. אתם רואים אותם? עכשיו לא תראו אותם. אבל הם פה. והם פה. אתם רואים אותם? רואים אותם מנגנים? עכשיו, איך עושים את זה? הדבר הכי פשוט בעולם. וידאו על גרין סקרין, כן? אפטר אפקטס, משמרת אחת, 2,000 שקל, ובום! וזה קורה. אוקיי. עכשיו, בואו נראה אנימציה. אוקיי? דמיינו, זה למשל פרויקט שעכשיו אנחנו, זה איזשהו רפרנס לפרויקט שהולך לצאת, שאיזשהו מותג בעולם, שהולך לייצר 50 אריזות שונות, שכל אריזה של הצ'יפס, של המשקה וכולי, תראה על האריזה וידאו ארט של די-ג'אים, כל אחד די-ג'י אחר. This day, I was sitting and enjoying some beautiful music. I was totally absorbed by listening. And all of a sudden, עכשיו, תראו, מה שמאוד מעניין בזה, שזה גם עובד ביחד. אם אני עכשיו אסתכל the music was shaped in different patterns. על עוד משהו ליד, מה אני אקח? אני אקח פוסטר של קסטרו למשל. תראו מה קורה לפוסטר בצד שמאל. רואים? רואים? אני יכול גם לעבור בין הדברים, כן? אז אפשר ממש לעשות אפילו, פתאום מדברים פיזיים בעולם האמיתי, אפשר לעשות כל מיני משחקים. אני יכול ממש לעשות לכם עכשיו די-ג'יי קצת. אני עובר בין נושאים, אוקיי? עכשיו, איך הדבר הזה עובר הלאה, אוקיי? עכשיו אני אראה לכם שילוב של פרסונליזציה, אנימציה, אוגמנטד ריאליטי בעולם מסחרי של אריזות. אני מראה לכם שמפו של אוריאל מארצות הברית, שאיזשהו proof of concept לגבי איזשהו פרויקט מאוד מעניין, שבעצם דמיינו שפתאום מיליוני מוצרים יכולים לקבל פרסונליזציה מהאריזה עצמה, אוקיי? כמו שכולנו מכירים את השמות על אריזות וכולי, אבל משהו אחר לגמרי. מה קורה כשבנג'מין, הילד, כן, מסתכל על השמפו שלו, אוקיי? ופתאום וודי יוצא מתוך השמפו ומדבר אליו. Evening there, Benjamin. Whoa, what a great picture. Want to see what I looked like when I was 5? הוא בן 5. אז הוא הולך לראות את וודי בגיל שלו. Spunky little guy, huh? Okay. My hair being quite... עכשיו, אם אנחנו נסתכל על אמילי, הילדה, אוקיי? שהיא בת, לדעתי, בגיל אחר, והיא גם בת, אז תראו מה יקרה. בוא נראה אם זה עובד. כן. הופ, קצת קשה פה האינטרנט. Morning there, Emily. זה עובד. וואו, what a great picture. עכשיו שימו לב, שאני מזיז את זה ממש מהר, כן? התוכנת זיהוי של הפאטרן ריקוגנישן של האריזה, מזהה את זה במרחב. אוקיי, עכשיו יש פה בעיה קצת של האינטרנט, הוא קצת איתי. Want to see what I look like when I was 4? היא בת 4, היא לא בת 5, אז היא תראה אותו בפרוד, כי היא בת, בת 4, וכולי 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 וכולי. עכשיו, עכשיו אני אראה לכם מה זה 360. 360 זה מאוד מעניין. קיבלתם פוסטרים על השולחנות שלכם, אוקיי? עם מקומות בעולם. עכשיו, אני אראה לכם משהו מעניין. אני לוקח פוסטר של דובאי, וכתוב לי על הפוסטר, אם אני רוצה לטוס לשם, לסרוק את הפוסטר. שימו לב, מדובר על משהו נורא מעניין, כי בעצם וירטואל ריאליטי נמצא עדיין בעולם האמיתי המוחשי. זאת אומרת, פתאום דברים פיזיים, המוצרים שלכם, כן? המוצרים שלכם, הפרסומות שלכם יכולות לקחת אנשים לחוויות. יש עיתון בברזיל שהולך עכשיו לעשות כל שבוע פוסטר אחר בתוך העיתון של מקום אחר בעולם ולסרוק אותו. עכשיו, תגידו לי אם אתם רואים את הפוסטר, אני סורק את דובאי, אוקיי? תראו, עכשיו אני במסוק, כן? מעל דובאי. אתם רואים את זה על המסך? רואים את זה? אני לא רואה. עכשיו תראו, אני יכול לעשות גם זום אין,
זום אאוט, ובתוך האפליקציה עצמה, אוקיי? יש כזה אייקון של משקפיים, של וירטואל ריאליטי, אז אתם תוכלו להשתמש בקארדבורדים שאיציק נתן לכם, ולראות את כל המקומות האלה בעולם. עכשיו, תראו משהו מעניין. מה שאיציק הראה לכם, זה קארדבורד, ואיציק אמר משהו נכון, שיש כל מיני רמות של דיווייסים. למשל, הדיווייס הזה זה משהו נורא מעניין. תראו כמה הוא קטן וכמה הוא נוח, אפשר להכניס אותו בכיס, אוקיי? עכשיו, מה מיוחד בדבר הזה? הוא נפתח, וכל מה שאני עושה, כן? אני הולך איתו, יש לי אותו בכל מקום, אוקיי? ואני פשוט שם את ה-360 שהראיתי לכם קודם, ואני פשוט שם את זה על המכשיר, אוקיי? שלי, ועכשיו, מה שקורה, אני נמצא בווירטואל ריאליטי בדובאי, אוקיי? ואני רואה את דובאי. עכשיו, מה שמיוחד בזה, שאנשים לא יודעים את זה, אבל המרחק שלי שונים בין ילדים, נשים וגברים, הוא שונה. עכשיו, ילדים, כשרואים וירטואל ריאליטי, מאוד חשוב שההדשה עצמה תהיה מאוד מאוד איכותית, אוקיי? עכשיו, תראו מה קורה במשקפיים האלה, זה משהו מאוד מעניין, זה מוצר חדש, זה פטנט של איזה שהוא בחור מארצות הברית, שהוא מיוצר בקוריאה. אם אני מזיז את ההדשות, אתם רואים, המרחק של ההדשה משתנה, אוקיי? וזה גם משהו שנורא קל לקחת. דרך אגב, 10 אנשים מכם, כן, על הטאג שלכם, אוקיי? בצד האחורי של הטאג, יש 10 אנשים פה באולם, שאם יאירו להם עם הפנס קסם של אינדיגו, כן? שהגן, הבית דפוס, תרם את הפרס הזה, אם יאירו לכם עם הפנס על הטאג, יכול להיות שעשרה אנשים יקבלו את המשקפיים המתקפלות האלה, שזה נחמד בעיניי, כי לדעתי יש אולי אותם אולי ל-5,000 אנשים בעולם. עכשיו, אני רוצה להראות לכם, רואים עדיין את המסך? תראו, עכשיו אני אראה לכם איך מותגים משתמשים בזה, אוקיי? זה משל פרויקט שנמצא כרגע בריוויו, אוקיי? אבל זה לא משנה, זה proof of concept, אבל זה יראה לכם משהו נורא מעניין. תראו, בדרך כלל באוגמנטד ריאליטי, אחת הבעיות הגדולות זה אין בעיה לסרוק משטחים ישרים, אבל יש בעיה לסרוק משטחים כמורים, אוקיי? בקבוקים, מילקים וכולי. בעיקרון זה גם נפטר, כי ברגע שאני אסתכל על הבקבוק הזה, שמישהו יגיד לי איפה לעצור. לעצור. עכשיו אנחנו נגיע כנראה לברזיל. אוקיי? עכשיו, אם אנחנו נסתכל על אנטארקטיקה, אז אנחנו נגיע לאנטארקטיקה. אוקיי? אם אנחנו רוצים עכשיו לטוס לוותיקן, שימו לב כמה זה מהיר גם. כן, מבחינת האפליקציה, יש פה קצת בעיה שלא? תראו, פה אני גם בוותיקן וגם זכיתי בטיסה לוותיקן, בתוך ה-360. אם אני רוצה לזכות, אני פשוט לוחץ על הטלפון, ואני כבר נמצא באתר של החברה, של המותג וכולי. בקיצור, הדברים האלה משתנים בקצב מטורף, ומה שאתם רואים היום הוא נגיש כבר. עכשיו אני רוצה להראות לכם מוצר מסחרי נוסף שהוא ממש מרתק, כי יש בו משהו מאוד מאוד מעניין. בעוד פחות מחודשיים לדעתי, בארץ, כן? זאת תהיה אחת המדינות הראשונות בעולם, שאיזשהו מותג מתחום הקמעונאות בישראל, הולך לחלק את הדבר הזה לעשרות אלפי לקוחות בחנויות שלו. ותגידו לי אתם אם אתם חושבים שזה יהיה מגניב או לא. אתם רואים את הדבר הזה? חוברת צביעה, נכון? יש פה חוברת צביעה של מכוניות ספורט לילדים. בסדר? יש בו כל מיני סוגי מכוניות. דרך אגב, יש לכם כזאת על השולחן. עכשיו, תראו מה קורה כשהילד צבע, אתם רואים את התמונה שאני עכשיו מחזיק? צבעתי את המכונית הזאת במשבצות, אוקיי? עכשיו, תראו מה קורה. אני מסתכל, אני פותח את הטלפון שלי ופותח את האפליקציית חינם שמגיעה עם הקורנפלקס. על הקורנפלקס יש מכונית, לדוגמה, בסדר? אני פותח את האפליקציה, עכשיו תראו מה קורה. אני עכשיו פותח מצלמה, בסדר? עכשיו אני מסתכל על התמונה של המכונית. עכשיו בואו נעשה משהו מעניין, אני אראה לכם משהו אחר כך.
אני מסתכל על המכונית. עכשיו תראו מה קורה. אתם רואים מה נבנה בתלת ממד? המכונית שכרגע ציירתי. עכשיו בואו תראו מה אני עושה. אני עכשיו הולך להסיע את המכונית אליכם. עכשיו, אני הולך להחזיר אותה אליי, כן? ועכשיו אתם רואים שיש כפתור שכתוב עליו מרוץ למעלה? תראו, אני עכשיו לחצתי, הילד כרגע צייר את המכונית שלו, עכשיו הוא נמצא בווירטואל ריאליטי, כן? ועכשיו אני במרוץ מכוניות עם המכונית שלי. עכשיו, התוכן הזה הוא גם תוכן שאפשר למתג אותו, כי תראו, הכנתי הפתעה לאיציק ולטלמה, אוקיי? מהאיגוד. איפה איציק? איפה איציק? תרים את היד. איפה הוא? הוא פה? הוא הלך? האם לפרטנר יש חסות על מרוץ, על אחת מהחברות של מרוץ מכוניות בעולם? עדיין לא. תראו, אני מסתכל עכשיו על דף, תראו מה קורה עכשיו, תראו מה קורה ותסתכלו על המכונית שתתעורר לחיים. אתם רואים שהמכונית הזאת ממותגת כבר, איגוד השיווק הישראלי, פרטנר וסג מרקטינג, אוקיי? עכשיו תראו משהו מעניין. בואו נסתכל עליה מפה. אתם רואים מה כתוב על הלוחית רישוי? אתם מצליחים לקרוא? מה כתוב? חדשנות, נכון, כי זה כנס החדשנות. יפה. עכשיו, בעיקרון, עכשיו אם אני אכנס למרוץ, אוקיי? אז המכונית של פרטנר, אוקיי, ואיגוד השיווק הישראלי, מתמודדת עכשיו במרוץ. עכשיו יש פה ממש משחק לכל דבר עם חוקים פיזיקליים שלמים, כי אם אני אפגע במכוניות, אני יכול להתהפך. אוקיי, אני יכול גם לעשות חרקות קצת וכולי. בקיצור, אני מקווה שאני לא משעמם אתכם, בואו נתקדם. תודה. עכשיו אני אראה לכם משהו מאוד מעניין, שגם משנה המון דברים. אני רק אפתח את זה. אתם מכירים את סטינג? מכירים את השיר Message in a Bottle? אז תשכחו מ-Message in a Bottle, כי יש עכשיו משהו חדש. Message on a Bottle. תראו, אני עכשיו מסתכל על הבקבוק הזה, אוקיי? ועכשיו תראו מה יקרה. ברגע שאני אסתכל עליו, אנחנו נראה, כן? אני לא יודע למה זה לא עובד אבל, רגע, נסגר אולי את האפליקציה, שנייה, נסגור את כל האפליקציות שלי, ואז תראו את זה מחדש, זה מאוד מעניין. מה שאתם תראו עכשיו, זה בעצם היכולת לשדר על בקבוקים, להפוך את הבקבוק למסך טלוויזיה ממש, אבל של סרט שהסיפור, הסטורי טלינג, זה הכל about סטורי טלינג, הסיפור עצמו מתרחש על הבקבוק. זאת אומרת, בשביל לראות את כל הסיפור, אתה צריך לסובב אותו. תראו. לא יודע למה זה לא עובד, אבל בעיקרון מה שעכשיו קורה, אני לא מחובר לאינטרנט, אז אולי אני אתחבר שנייה. שנייה, תנו לי להתחבר רגע. אוקיי, מחובר. בואו נשים את זה. בואו נראה שזה יעבוד. אוקיי, תראו, עכשיו אנחנו נמצאים ב-Tomorrowland, אוקיי? זה פסטיבל מוזיקה הכי גדול בעולם. זה קורה באירופה, פעם בשנה, 150 אלף טינג'רים, שלושה ימים, הפקה, משקיעים בפרויקט הזה, בשלושה ימים, 45 מיליון יורו בהפקה של הפסטיבל הזה. עכשיו, אתם שמים לב שבעצם כל מה שמתרחש, מתרחש על הבקבוק, אוקיי? אז אפשר לעשות כל מיני דברים מעניינים פתאום. אם אני אסתכל על הבקבוק הזה, אז אנחנו נראה רקדנית על גג במנהטן. רוקדת. אתם רואים אותה נעלמה, כי היא פה. אוקיי? סבבה. אוקיי, עכשיו בואו נחזור למצגת. ראיתם augmented reality, ראיתם virtual reality, ראיתם on life, ראיתם איך הכל מתחבר, איך הכל עכשיו נגיש וכולי. דרך אגב, יש המון דרכים לייצר את זה, יש פה איזה גג שהכנו, סתם בשביל הקטע, על אריזה. בשביל להראות לכם חוויה של אריזה, סתם גרילה. רגע, בואו נסגור את הכל. תראו, תראו מה קורה עכשיו. אני מסתכל על מסטיק של, של בזוקה. בואו נשים אותו פה רגע.
נראה אם אנחנו מקבלים סריקה. נראה לי שאין לי פה אינטרנט פתאום. אה, רגע, יש אינטרנט. בואו נראה שזה יתפוס. למה אין אינטרנט? הנה, תראו מה יקרה עכשיו. על השולחן, אוקיי? 10, 9, 8, 7, 6, 5, הופ. אופן, קאנגנאם סטייל. שימו לב למוזיקה ולמילים. אוקיי. בקיצור, בואו נדבר רגע על איך, מה עושים עם זה ולאיפה זה הולך. בעיקרון, מה שמאיץ מאוד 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 את ההתפתחות של הטכנולוגיה הזאת, אוקיי? זה העובדה שלכולם יש, לכולם יש סמארטפונים, אוקיי? ההשקעה הגדולה כבר נעשתה על ידכם, כבר קניתם מכשיר ב-500, 600, 700, 800 דולר. כל מה שצריך היום זה תוכן, סיפור נכון, אוקיי? והחוויה כבר קיימת. הדברים האלה מאוד מאוד אימרסיביים. למשל, חשבתם פעם כולנו בתור ילדים, נכון שרצינו להיות, לפחות שאני הייתי ילד, תמיד חלמתי איך זה לעוף, אוקיי? אז תראו מה שני חבר'ה מאוסטריה פיתחו. הם פיתחו מכונה שמדמה לעוף. אוקיי? פשוט עפים ב-360 מעל ניו יורק. אוקיי? המעברר, ברגע שמזיזים יותר מהר את הזרועות, אז המעברר מעיף יותר אוויר, יותר במהירות. אז מרגישים הרבה יותר את התחושה. אוקיי? יש המון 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 אפשרויות. אני רוצה לסיים, כי כבר הגענו לסוף. בגדול, דבר אחרון שאני רוצה להראות לכם, זה 360 ווירטואל ריאליטי, בדרך כלל, אנשים חווים את זה לבד, אוקיי? יש היום טכנולוגיות חדשות שמאפשרות לחוות 360, כמו שהטלוויזיה הייתה מדורת השבט של פעם, אז תראו למשל חברה בארצות הברית, שעכשיו אנחנו מטמיעים איתה את התוכן, תראו מה קורה, יש פתאום כדורים בכל מיני קניונים וכולי, שהתוכן עצמו מוקרן בתוך כדור מזכוכית, אוקיי? בכל מיני כתרים שונים, והמשתמשים יכולים לזוז, אוקיי? ולראות את התוכן. אני מקווה שהראיתי לכם מספיק דברים כדי לחשוב על זה. בגדול, מה? כבר דיברתי על זה. כבר אמרתי, דרך אגב, מי שרוצה לזכות, פשוט שיגיע לנציגים של איגוד השיווק, הם יאירו עם פנס הקסם, ועשרה אנשים כאן יצאו עם המשקפיים המיוחדות האלה. בגדול, הטיפ הכי חשוב שאני יכול לתת לכם, זה copy-paste, זה עובד מאוד טוב בשיווק, copy-paste, change, copy-paste, change, זה עובד חזק מאוד. בנוסף, תזכרו שהצרכנים שלכם, יש סאונד דרך אגב? כי אני לא שומע סאונד. Because you haven't seen anything like us yet. In just 10 years from now, we'll be buying and influencing buying in ways that will confound you. We won't just watch your ads. We'll expect smart, tailored content based on our social graphs. Tailored for me. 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 And me. We want to interact with it as we watch it. Not just with touch. אגב, זה הקהל של כולם. With gesture. With intent. וגם אסף. You better embed everything that is featured with additional information. Social APIs and e-commerce functionality. And we mean everything. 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 The car. The skirt. The hotel. The app. Because we expect to double tap on anything to get more information. Don't worry. You'll offset the cost by on-selling any leads to those data aggregator type companies. We'll spread it through our networks and co-create with you. And when we do buy, there are normally more of us than there are of you. We can change your business in one trade. As long as the deal is on. Augmented reality will be the new reality. AR apps will almost function like special skills to help us navigate reality more effectively. נראה לי שהבנת. You can see what the iPhone of 2021 looks like. The clip. אפליקציה חדשה שיצאה לפני חודשיים, שעולה 30 דולר, אוקיי? תרימו את היד אם אתם אוהבים לצייר. אוקיי.
$30, תראו, והקסדה, תראו מה קורה. בעצם מה שקורה זה שאתם מציירים בתלת ממד מסביבכם בחדר שלכם, כי בעצם הקסדה הזו סורקת, היא מגיעה עם שני חיישנים, זה עולה $850 הקסדה הזאת, זה נקרא HTC Vive, מה שאיציק אמר. הקסדה מגיעה עם שני חיישנים שסורקים את החדר שלכם בבית, ואז בעצם החדר שלכם הופך להיות קנבס, והוא נשאר לנצח. הציור הדיגיטלי, התלת-ממדי שלכם, נשאר שם לנצח, ואתם יכולים לשתף אותו עם אחרים, עם הקסדה, בכל מקום בעולם. מאוד מעניין. מעניין שאין סאונד. עכשיו יש? כן. תראו איזה יופי. מדהים בעיניי. The future is now. Just do it. אם אתם רוצים לשתף, להשתתף וכולי, אני אשמח שתתחברו אליי בפייסבוק. אני כל הזמן מפרסם פוסטים על העולמות האלה וכולי, ואני מאוד אוהב לשתף. תודה רבה על ההקשבה.